היי, אני לזר לוי, תוספות שיער. יש לי פה לקוחה בשם קסנדרה, היא באה אלינו במיוחד מפתח תקווה לעשות ערכת שיער ומילוי שיער. זה שיער שאני הולך להרכיב לה, שיער רוסי, טבעי, לא עבר שום תהליך כימי. אני הולך לעשות לה ערכת שיער ומילוי שיער, להשתמש בכל התוספת הזאת. יהיה לנו תוצאה מאוד יפה, ונראה בהקדם.